משפחת הזוחלים. כיצד נזהה את הזוחלים? זוחלים הם בעלי חיים בעלי ארבע גפיים או חסרי גפיים. גפיים זה רגליים וידיים. על הגוף יש להם קשקשים, כפי שאנחנו רואים את התנין. יש לו ארבע גפיים ויש לו קשקשים על הגוף. כאן אנחנו רואים את הנחש. גם לו יש קשקשים על הגוף, אבל אין לו גפיים. לפעמים יש להם גפיים ולפעמים אין להם גפיים. כמה גפיים יש לצב? לצב יש ארבע גפיים. שתי רגליים מאחור ושתיים מלפנים. הזוחלים מתרבים על ידי ביצים או השרצה. הם מטילים ביצים ומן הביצים בוקעים הצאצאים שלהם, הקטנים שלהם. הזוחלים פעילים בעיקר בעונות חמות, ובחורף הם בדרך כלל בתרדמה. כשהם רוצים להעלות את חום גופם, הם רובצים ומתחממים בשמש. כדי להוריד את חום גופם, הם מתחבאים בצל. כיצד נזהה יונקים? יונקים הם בעלי חיים שיש להם ארבע גפיים. כסות גופם הם מכוסים מבחוץ בפרווה, והם מתרבים על ידי המלטה. הם ממליטים את הצאצאים שלהם. זהו אריה, וזה קנגרו. יש גם יונקים שנמצאים בים, כמו דולפין. הוא גם סוג של יונק. הוולדות הצעירים יונקים חלב בתקופה הראשונה של החיים שלהם, ומכאן שמם, הם יונקים מאמא שלהם חלב. זה יונק בעל כיס. יש גם יונקים אחרים שהם מכרסמים, כמו עכבר וחולד. חרקים. כיצד נזהה חרקים? חרקים הם בעלי חיים קטנים, וגופם מחולק לשלושה: ראש, חזה ובטן, כפי שראינו אצל הדבורה. הראש נושא זוג מחושים, והחזה נושא שלושה זוגות של רגליים, ולרוב גם כנפיים. הם מתרבים על ידי הטלת ביצים, ומן הביצה בוקע זחל, כפי שראינו אצל הדבורה. עופות. כיצד נזהה עופות? עופות הם בעלי חיים שיש להם כנפיים, זוג רגליים ומקור. ורוב העופות הם מעופפים, יודעים לעוף. הם מתרבים על ידי הטלת ביצים, שמהם בוקע אפרוח או גוזל. זהו אווז הבית. וזה הנחליאלי שראינו בסתיו ובחורף. וזה התוכי. העופות מטילים את הביצים. כאשר מהביצים בוקעים גוזלים או אפרוחים, העופות מטפלים באפרוחים או בגוזלים שלהם. הם מביאים להם אוכל, מזון, דואגים להם, מחממים אותם, ולעיתים גם מלמדים.